מוציא פולסים מהשמנו. עכשיו תראה לו משהו אחר. לא, שם זה אנלוגי. לאף אחד זה בדיגיטלי. הריח לא מתנדף. אתה צוחק, אבל... מה זה? בלי בדיחה, בלי בדיחה. באמת, תופעות טבעיות של גוף האדם, זה באמת זה... שנייה, אני אומר את זה ברצינות אבל. מה אומר? זה הגל הצינות של מה, זה הגל הצינות. הרי, תופעות טבעיות, לא משום מה שזה לא יהיה. באדם זה לא רובוט, זה לא שחור ולבן, 5 או 0. תופעות אצל בן אדם או בכלל, זה למשל אנלוגי. מה ההבדל בין אנלוגי לדיגיטלי? דיגיטלי, יש מספר ערכים סופי. או 5 או 0. פה, כמה נקודות יש פה? אין סוף. ויש פה אינסוף ערכים לגרף הזה. זה גרף אנלוגי. כמו שבשעון, המחוק של השניות, כן? הוא פעם כאילו לא עוצר, הוא כל הזמן ממשיך. אל תסתכלו בשעונים של היום, היום זה עם קוורץ. תסתכלו בשעונים של פעם, זה ממשיך כאילו במכה אחת. הוא אף פעם לא מפסיק, כאילו הוא עושה אינסוף ערכים. לעומת זה, בשעון דיגיטלי, אני יודע, השניות מתחלפות בין 0-0 ל-59. כמה מספרים יש לו? 60. מספר סופי. לעומת זה, כשהמחוק של השניות מסתובב, הוא עושה 360 מעלות, אבל כמה נקודות הוא עובר בדרך? אינסוף. אנלוגי זה יש לך אינסוף נקודות. אוקיי? אנחנו לא רובוטים, אנחנו מתנהגים ככה. כולל גם הדברים הלא נעימים. בכל מקרה. עכשיו בוא נכתוב סוף סוף את משוואת הדפקים. אבי, שלום איתי, לימד אותנו בתרגול משוואה של ספק מקסימום פי שווה יו בריבוע חלקי 4 R max R תבנין, נכון? זה כתוב בנוסחון. לא רשום לנו את זה. אני אמרתי שאני לא אוהב להשתמש בזה. למה לא? ניסיון, לא כדאי לך. תגיד לי, אתה לא מתבייש? אם יש לך מאגר כזה, הרי זה RL שלך, זה R תבנין, ואני שואל לך מה הספק מרבי על הנגד. תגיד לי, במאגר כזה אתה צריך נוסחאות מיוחדות? כן? תגיד לי אתה, צריך בשביל זה נוסחאות מיוחדות? אני לא רוצה, תראה, אני נותן טריקים ושמיקים ואומר לך לא לזכור הרבה דברים, אבל יש דברים שאני מבקש, לא צריך לדעת אותם, כי אני רוצה שתשמור בראש שלך מקום לדברים אחרים, וגם אל תהיה כזה כאילו מקובע. מי שזוכר דברים כאלה, כאילו, אין לי בעיה שעם הזמן תלמד את זה, אבל יש כאלה, זו הנוסחה, עם זה אני פותר. ההספק המקסימום זה ההספק של הארל והר תבן ביחד, זה מקסימום. לא, זה רק על זה. שואלים אותך, מה ההספק מרבי של זה? תבין, הנה, הנוסחה יכולה לדבר אותך. אז זאת הנוסחה הזאת. שואל אותך, זה 10 וולט, 5 ו-5. תן לי הספק מרבי על זה. מה הבעיה? אתה לא יודע לפתור את המעגל הזה? תמצא את הזרם, 1 אמפר, I בריבוע, כפול הזה, 5 ואט. גמרנו. לא נוסחה ולא בטיח. אני לא אומר, מה ששלומי הראה לכם זה בסדר, זה נכון 100. הוא לא עושה את זה על הנגד עצמו, הוא עושה כללי. לא, אבל אנחנו גם עושים כללי. אני חשב בלילה. מה זה? תסתכל. כן, זה מפריע. תמיד בתבנים אנחנו שואפים להגיע למעגל כזה. כדאי לך, תראו שגם
המשוואת הדפקים הזאת מתייחסת למעגל כזה. במקום נגד... סטס, זה מפריע סטס. מה רשום שם? אפס? כן. מה כתוב כאן? שימו להם, זה לא יהיו זווין. טוב, אני יכול להמשיך? אני יכול להמשיך? אתה לא יכול לכתוב במקום זה גם מי? אלברט, זה מפריע. מתח על קבל, מתח אנחנו סימנו באות יו, אוקיי? וככה האמת שאני הייתי צריך לכתוב, רק אני כבר מרגיל אתכם לשנה הבאה. בשנה הבאה אתם תכתבו יותר עם וים, מתחים תכתבו דווקא בווי. אז אני כבר כותב מעכשיו שלא עליכם את הבלבול. מתח על הקבל, מה כתוב פה? זמן. פונקציה של? זמן. זמן, הוא תלוי בעצם בזמן. דיינו, אתה רוצה לדעת מה המתח על הקבל בזמן מסוים? אין בעיה. תן לי את המתח על הקבל, מה כתוב כאן? אין סוף. ואין סוף, נראה מה זה. פחות, מתח על הקבל ואין סוף. פחות, מה כתוב פה? אפס פלוס. ההגדרה של אפס פלוס זה ה... זה איך אומרים? מרק ל... בתחילת התהליך. מה היה המצב של הקבל, המתח על הקבל בתחילת התהליך? תביא רגע את הבקבוק עוד פעם. זה כבד הבקבוק. מה הוא? צריכים להבין. הנה, כרגע הבקבוק... אוקיי, אני צריך למלות אותו. הבקבוק ריק עכשיו? לא. הרי אם הבקבוק ריק לחלוטין, אתם מבינים, שלמלות את כל הבקבוק, נגיד יקר לי כדוגמה, דקה. אוקיי? כשהבקבוק ריק לחלוטין. אבל כשהבקבוק מלא עכשיו במצב הזה, ייקח לי דקה? מה פתאום? ייקח לי הרבה פחות, כי יש לי הרבה פחות למלות. במה זה מתבטא? אוקיי, הנה. הקטע של הגודל של הגובה הזה, מי זה? דין. זה זה. דהיינו, תן לי את המתח על הקבל במצב ההתחלתי, שהתחלת למלות. זה כמו T20 פחות T שהיה בהתחלה... תקרא לזה ככה, אפשר אולי להגיד. אבי, אפשר אולי להגיד. לגבי הטי, סליחה שאני מוזז את השנייה אחורה, הטי תמיד 20, צריכה להיות 20 תמיד? לא. היא אומר לך במעגל, היא אומר לך במעגל שטמפרטורת החדר, קודי T1, טמפרטורת החדר שווה 25. זה היה בעבודה. זה היה בעבודה. בכוונה הבאתי את זה, בכדי שיהיה הבנת הנקרא. ולראות, אמר, אם לא אומרים כלום, זה 20. ואם אומרים, היה תרגיל, נתתי פעם של 30, פעם תרגיל של 10, עכשיו זה תרגיל של 25. אני לא רגיל, אני יודע שתמיד זה 20. מה זה, מינוס T? זה בכוונה עשית, זה שאלה בעלה מיירה. אוקיי? אבי, זה מינוס T? כן, זה מינוס T חלקי, תעתיקו את זה בגדול. תעתיקו בגדול. יש לנו את זה גם בעבר. מה זה היה? כן, אבל אני רוצה שתכתוב את זה, זה כדי תכתוב. מה זה ה-E? מה זה? E זה מספר קבוע. זה עלן, זה עלן. זה שיפט קלן שאתה עושה במחשבון. זה חיידקים. נכון, מה זה? כל זה המספר הטבעי. רגע, אבי, כל המשוואה, מה היא נותנת שבחתם? תיתן לך לדעת מה המתח על הקבל בזמן תופעות המעבר, דיינו. בזמן כל התופעות אבל? כן. כאילו כל הזמן של התופעה... אתה רוצה לדעת, אתה יודע שלוקח לבקבוק שלך להתמלות דקה. נכון. עכשיו מה שמעניין אותך מאוד, מה קורה נגיד אחרי חצי דקה. אחרי חצי דקה הבקבוק לא מלא, אבל אתה רוצה לדעת כמה הוא מלא. מה זה על האפס? בסדר? לנו האלקטרונאים, זה מאוד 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 חשוב. כאילו כמה מתח יש לי אחרי חצי דקה? בדיוק. כאילו כמה הוא התמלא? אנחנו למשל בקטע של המילוי ופריקה של קבל, אנחנו נשתמש בזה המון באלקטרוניקה ספרתית. המעגלים שאתם תלמדו מבוססים על הקטע הזה. על האפס? על הקטע של הטעינה ופריקה של קבל. מאוד חשוב הנושא הזה, מאוד. אוקיי? מאוד חשוב. אז מה זה האפס הזה? האפס פלוס אומר, דהיינו, בזמן... אפס, כאילו על ההתחלה, אבל מיד אחרי, דיינו, איך שפתחת את הברז, מה המתח על הקבל, כן? מיד בתחילת התהליך. אבל קבל ירק, כאילו, עכשיו... כאילו, שים לב, בכוונה לא כותבים V0, כאילו בזמן...